ושלום לכולם. שלום חברים. טוב, תסביר להם מה אנחנו עושים היום. זה הפרק של מים כבר, היום אמיר מקליט, ואני רואה שיש לך לאגים, לא? כן, ונחור מהרה. המרקו שלי נעלם ממנו. זה אצלי, זה אצלי, כך. הדלת לא נסגרת לי, לא? עזוב אותך מהדלת. למה מעצר קמצרן? אין לי מהם. אני צריכים צ'רקול. לך תביא. מאיפה אני אביא? מהבית, שמתי לך פרנס. טוב, יום שאני אלך להביא. סליחה אם אתם שומעים רעשים, תקיעות לפעמים. לי אין לגים, לך יש לגים אופק? לי אין. יופי, אז אין לנו לגים. יש לי ממש טיפה, אבל זה... הנה, אין לי לגים. זה ילך, ואין לי גם. אין לי לגים, עשה. בוא ניקח, חנו פה פרנס, נשים פה את הווד, נשים פה וודן פלנקס, ואני אכיל לי... מה שהולך להיות זה שכל פעם פרק אני אקליט פרק המריק. ואם יש פרקים שאופיק כאילו לגים, אז אני אקליט. או, אין לי לגים, אופיק, אתה לא מבין איזה מחשיב סוס. אני אכיל לנו חרב. מאבן. אין לי. סתם. קח את החרב שלך. קח את החרב שלך. יופי, נתתי לך אותי. או, יש פה תפוח. צ'רקול. זה שלי, זה שלי, אל תיגע. לא, זה לא שלך. זה שלי, זה שלי. נו, אתה, זה מעצבן. טוב, אז צ'רקול, צ'רקול אחד איתי. צ'ה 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 צ'ה, ומי שלא ראה, צ'ה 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 צ'ה. יש לי סדרה, תגיד לי איזה סדרה יש לי. עובד. וואו, יש לי שלוש חרבות. שלוש מה? חרבות. יש לי אחד. הגעת לשלוש. שתיים מעט. ואחד מזה. הם בנים. חזר פה קצת לפילים באזור. אמיר, תשאל אותם אם יש סרבר. מה? למי שסרבר לאחסן לנו, אנחנו נורא נשמח. אם יש מישהו שיכול לאחסן לנו סרבר, יקבל קרדיטים, כל מה שמגיע לו, כל מה שהוא רוצה, ניתן לו רק שיביא לנו סרבר, נמאס לנו מעלה. כן, ואנחנו נקליט יותר טוב. אם יש לו מחשב טוב או זה... כן, אנחנו... כאילו אנחנו... חייבים, תראו, יש לנו מלא לגים. אם אני מקליט אז אין, כאילו אין, יש טיפה לגים. אבל אם אופק מקליט, ניסינו להקליט את הפרק הזה כמה פעמים, נוף. הנה, הכנתי לנו... צ'ורצ'ש. נשים, נלך למערה. איי איי איי, יש להגים טיפה. אלווייז, מי שרוצה. מי שרוצה מה? איך אני אוהב לעשות את זה? תביא לי את המקו שמי, חרה. יו, אני שונא, מה אתה? די, די, נשבור אותך, אני רק אתחיל, זוז. טוב. אתה יודע מי לוחם יותר טוב. כן. מה אתה עושה? אני אהוב אותך, חבל. בוא לפה. אמא שלי נהוג אותך, עוף מפה. יו, זומבי, זומבי. יש פה זומבי מיתם על דיין. אני אהוג אותך, אמיר. אז די. אתה הורג אותי. די. מספיק. יאללה, נו, פה, נו, חלה. אז זהו, נו, דרך מפה. טוב, אז מה שאמרנו, מי שרוצה לחסן לנו סרבר ושמחה, נדבר איתו, נהיה איתו בקשר. מי שלא... בקשר, אם הוא רוצה להשתתף במחקים. הוא משתתף, כי הוא יש לנו סרבר מוחסן, אז נוכל להקליט יותר מסתם. איה, איה, מה אתה חושב אותי? טוב, בית טוב יש פה. תראו משהו מתיץ.
הופה, נעלמתי, הופה. שמר שם דקור, הופה. איפה אתה? אוגה, אוגה, אוגה. חבר'ה, אתם רואים פה, נראה? איפה אתה? או, מיליאל. איך חרוס? מה? איזה חרת, אתה עושה טיפי עכשיו, נכון? אה? אתה עושה טיפי עכשיו, נכון? מה טיפי? טוב, טוב, יאללה, נו, אתה גם כן, איפה אתה? איפה אתה? לא, איך... לא... לא יוצא מפה. לא יוצא מפה, אני לא רואה כלום פה. אה, עכשיו אני רואה. יש לך טוטים, מה? יש לי מלא, מלא טוטים, מלא. ולא זזים מפה. תראו משהו מתעצרת. די, אני נותן לך טוטים, אני נותן לך טוטים, אני נותן לך טוטים. צייר. די. למה אבל, למה, די. טוב, די, די, בוא נראה איזה פרטים, נראה לצי, אמיר, חלאס. אנשים לא באים לראות. בוא נראה, אנחנו על גובה, אנחנו על גובה 59, נו. תמשיך עד גובה 12 ואז נמצא דיימונד. לא, לא. יש לך מקושי מטר, אתה רוצה יהלומים? אל תדאג, נמצא איירון בדרך, מה יש לך? נאסוף אותו בטרם. ולא זזים. זה מה שקורה שאני... הייתה חווה. היא היה אור. הוא בחווה היה אמיר. למה? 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 זה... הוא כמו אוהב להרביץ. בוא תחפור אותי. אני מאוהב בזה. מאוהב בזה. טקסטורה רגילה, נכון? כן, כן. לא, אתה יודע מה? זו, אני לבדי טקסטורה שלי. אתה תראה את הטקסטורה שלי בזה. היי, מצאתי פה קואל. מה? איזה טקסטורה אתה משתמשתם בה? תראה בהקלטה. סתם, סתם. ברגילה, ברגילה, באמא שלי ברגילה. היי, מצאתי פה המון. מצאתי המון קואל. יש לי לגים. לא לגים, לגים. זה חוזר, הבלוק חוזר ואז הוא חוזר. יש. הכל שלי. כי אני מכיר את זה, אתה מבין. וואי, יש לי 5 קואל, קול, ולא אספתי אחד. מה? יש לי 11 עכשיו. מה 11? לא, כל מה שאתה לוקח אני לוקח, אבל אתה לא שומע. לא, אני לוקח. לא, אתה לוקח. יש לי 7. אגב, עכשיו יש לי 8. יאללה, בוא נמשיך לחבור למטה, בוא נמשיך לחבור למטה. את לא דומה לאף אחת. שומע אותך בלגים. מה קשור לגים? אמיר, יש לך לגים? מה? יש לך לגים? קצת, אבל... לא, לא להבין, אתה יודע, הבלוק חוזר וזה מעצבן. אבל לא משנה, אני יכול לסדר עם זה. אוי, סליחה. יש לי טראומות מהדברים האלה. אני עוד דומה. יש לי טראומות. אני לא אפתח עליך עכשיו, אמין. וואי, אתה לא שומע טוב, אחי. אמרתי, יש לי טראומות מהדברים האלה. לא שומע טוב, חבר'ה. שאני לא אפתח עליך עכשיו. אפתח, מה אתה יכול לפתוח? מה אני יכול לפתוח? אפתח על זה טראומות. אני לא אבטח עליך עכשיו, סוכריה. לא, אוקיי. סוכריה. יאללה, בוא. גם ללכת לשאול את אור בסקייפ מה זה סוכריה. רק הוא יודע. גם אני יודע, ואני יכול לגלות לכם. סוד שלנו. אבל זה סוד. סוד כמוס לחברה ולסוס. סוד כמוס. גם אני אוהב סתם, גם אני אוהב סוכרים. יאללה, נו, בוא נמצא כבר עם מה. עד איזה גובה אנחנו? 32. אין, בחם. 32, מי קואל? בואו! קואל. צריך קואל. די.
חבר'ה שלום, סליחה, הפסיק ההקלטה באמצע, תראו, מצאתי פה. לא שמנו לב בגלל הבא הזה שלו, אני אמרתי. לפחות אין לי לאגים. יש. יאללה, תראו, אין לי לאגים. תראו, יש לי, אני בתוך מערה. איפה אתה בכלל, אמיר? איירון. לבא. מה? לבא. יש פה לבא, כן, גם. אני באורי. רגע, אני פה אני בכלל. איך אתה מדבר על לאגים אתה? אתה עושה את הלבא. יש לי שש איירון. יופי, מספיק לי חרב ופיקקס. איזה חרא, הנה גם אני מדגעת. טוב, שיחה בכיף. אני מצאתי איירון. מה, שתיים? אתה בכלל, אמיר. אוי, יש פה עוד שנים. ואני הולך לחפור עוד קצת למטה. תודה, אימונד. אתה יודע שאני מפחד ממערות, נכון? מה? שאני מפחד ממערות. אחרי הטורצ'ים שלך. עוד טוב. מה נחר על זה? יש מאחורי חזום. גובה 12 ואז לחפש דיימונד. אני מחפש דיימונד. מה אתה עושה? כאילו תמצא. אין לך איירון. אז מה, יש לי איירון. אם אני אמצא, אני אלך להביא איירון. או שלא. חבר, היא תמות פה לבד. את לא דומה לאחת. חבר'ה, איזה גובה אנחנו? אני גובה? שבע, what the fuck. בוא נעלה. שתיים, שלוש. נו, נפלתי ללבה. אני בגובה אחד. רב מים. הנה זהו, פה יש פה. אז בטוח יש פה. נדיר. נו, כל הדברים שלי בלבה. הנה, אני גובה 12, חבר'ה, יאללה, בוא נחפש דיימונד. בואו נשים F3, או, יש לי, מי שלא יודע, F3, F3, שהולך לפוש דברים טובים, דברים שימושיים. נפלתי ללב. רדסטון, דברים, הנה איירון דבר ורדסטון, רואים? אבל, אני חייב ללכת לאיפה שהיינו, אמיר, כל הזה נפל. יופ, אתה והסרבר שלך. כל הזמן שנפלו. יצא לי מהסרבר. יאללה לאגר. אחי, אני לאגר, השרת שלך לאגר, אחי. שמע, איפה הנערה הזאת? אני חייב את כל הדברים. לא יודע. היה לי שם. וואי, כמה דיימונד. אני ארוג אותך. זה לא דיימונד. איירון. זה סימן לדיימונד, אמיר. דיימונד. שם עם... יש לי מלא איירון. לא, זה גמגום יצא לי, תן לי מהקורס. אין לי מהקורס. אין. אמיר, אי אפשר לחצוב רדסטון. לא רוצה לחצוב רדסטון, מה אני אעשה ברדסטון? תביא לי איזה... דיימונד אני. יואו, זה לאגי... טוב חבר'ה, אז עד כאן היה חוקרי המערות. רגע, אמיר, כמה זה כבר... 13-14 דקות. יאללה חבר'ה... יותר. אין יותר, אני לא מעלה את זה, זה שעתיים עד שאני מעלה, עזוב. וחבר'ה, עד כאן היה הפרק ליום. תעשו לייק, תעשו סאב. עזוב, תן.